פה אנחנו יכולים לראות שתיל של אלון מצוי שניטה על ידי ילדי קיבוץ גניגר בט"ו בשבט האחרון. שתיל יפה שצמח וכבר יצא מהשרוול. על מנת שיצליח אנחנו צריכים קודם כל להגן עליו מפני הראייה עם גדר פרטנית. אנחנו מוסיפים לו שרוול נטיעה לטייב לו את בית הגידול. ואנחנו משקים אותו פעם בחודש בעונת הקיץ למשך 3 שנים בשביל שישרוד ויתפתח. למה רק 3 שנים? אחרי 3 שנים השתילים בדרך כלל כבר עצמאים, בית השורשים שלהם גדול מספיק, ומפה הם יכולים לשרוד עוד מאות שנים בעצמם. בבקשה, עזרו לנו לשקם את היער ולהפוך אותו בחזרה ליער גדול, יפה ומריב. תוצאות ההגרלה יוצאות עוד מעט, אז מהרו לרכוש כרטיס.